я собрался в Сипу, а мети, весело, уда, аха, так волшамати, векама, векам, да, удот. מלפני אולי 25 שנים בא בביתי אישה אחת ודיברה עם אשתי שעה, שעתיים, שלוש כמדומה זה היה ארבע שעות אני ישבתי ודרמנתי אבל חשבתי אחת מדברת כבר ארבע שעות פה לא נתנו לה משהו בחירה ולא שום שנייה אמרתי לאשתי אולי תתני לבחורה הזאת קצת לשתות, לאכול ארבע שעות אני שמע את זה אז הוא אמרה, לא, אני ללכת לביתי. אוי אוי אוי, מה הפירוש של ביתי? אתה בשום כל שום, הייתי, שיש לה בא. אז למה היא נראית כמו בחורה? נו, אתם מבינים את התשובה. אתה יראו פה ופורה, אוי צוישו. מי זה היום? עושים לה בידיונות לסייטה. זה הבידיונות שעושים לה, פורים את ראשה. איזה טוב את כוכב, ואותה להיראות כמו סייטה. מה? זה לא ביד, זה כמו גילוי ראש. באות נשים ורוצים להידמות דווקא כמו שהיא הולכת בגילוי ראש. כן, לצחוק. לצחוק? זה לא לצחוק! רוצים להיראות לבחורה! הרצון הזה בית! בית! זה חשיבות יוצאי טרקטה! הסבא שלי, האישה הזאת עומדת בערב שבת, מדליקה נרות, וקודם הדקת הנרות, היא אומרת תפילה, והקדוש ברוך הוא. היי, והיא כבר מתפללת לקדוש ברוך הוא. הרי התפילה שלך פה איבה, תפצעת כמותר. איך יכול להיות שבזה יבטא ירושמיים, שבזה יבטא קצה? ויסיר אופן בשמו יעתו אירוף גבילות איתו אם אדם ויסיר את עצמו בשמו יעתו כדי לישראל בשמו יעתו אל הלוכה בשמו יעתו אל המוצר בשמו יעתו דברתרת בשמו יעתו אל ההיגיון הקודש ברוך הוא יקבל תפילה כזאת? בוודאי לא אבל עכשיו במגפה השחורה רחבה בצל הזאת מי יודע איזה פורנות עומד בדרך אני מקווה להשם ירדוח שאם יעשו ימצאו אברכים יקחו את זה על קצייהם ידקו בזה את הרבים בעזרת השם ירדוח נעשה ונצליח ובזכות זה ולעדיי הקדוש ברוך הוא יציל אותנו ויושענו וישנחנו ונגיע לכל טוב